שלום וברוכים הבאים. בסרטון הזה אני אראה לכם איך לבנות פעילויות אינטראקטיביות שונות עם הכלי של ג'מיני. מדובר בפעילויות אינטראקטיביות קצרות שאפשר לבצע עם התלמידים במפגשי גוגל מיט וזום. אז מה שאנחנו בעצם עושים, הדבר הראשון בשביל לייצר כלים שהם מדויקים וטובים, הדבר הראשון הוא לשבת ולחשוב ולאפיין מה אנחנו רוצים שיופיע בתוך הכלי, או בשמו העממי האפליקציות, ובעצם לייצר איזשהו אפיון מסודר של מה שאנחנו רוצים ליצור. כמובן שאפשר גם להתחיל מהוראה כללית, ואז תוך כדי הצ'אט עם הג'מיני לדייק את האפליקציה ואת התצוגה המקדימה שלה. אז אני בשלב הראשון באמת בניתי איזשהו אפיון של מה שאני רוצה שיופיע באפליקציה. במקרה הזה זאת אפליקציה לימודית לחיזוק המודעות והקריאה לכיתות היסודי, בעיקר לכיתות א' עם הצלילים והפונטים. אז כתבתי מה אני רוצה שיהיה בתוכה ומה יהיה הדגשים הפדגוגיים שבה. אני אעתיק את זה ואני אלך לג'מיני. אוקיי, אני בחרתי לקחת את הג'מיני החינוכי שלי במקרה הזה, אפשר לעשות את זה גם עם החשבון גוגל הרגיל, רק צריך לקחת בחשבון שהמכסות היומיות בגוגל החינמי הן נמוכות יותר לכל יום. אז איך אנחנו מתחילים? מהעמוד הראשי של ג'מיני, אנחנו פה במלבן האמצעי, נלחץ על כלים, נבחר את הקנבס, אוקיי? שימו לב שאפשר גם להתחיל ליצור מוזיקה. לשם התחלה, ג'מיני יכול ליצור מוזיקה של עד 30 שניות, וזה מאוד נחמד בכל מיני סגנונות. אנחנו נחשף לזה בשלבים מאוחרים יותר. במקרה הזה אנחנו נבחר בקנבס, ובאפשרות של מעמיק, ואני בעצם מדביקה לפה את כל הטקסט. בהתחלה אני רק ארשום לו שהוא בנה אפליקציה לימודית מקיפה. את חוויית המשתמש כתבתי כאן, ואני רוצה להגדיר לו גם שאת כתב היד נא לעצב בפונט של גברת לוין, שזה הפונט של כתב היד שהוא יחסית מובן גם לכיתות א'-ב', ואנחנו נלחץ על שליחה. בשלב הזה ג'מיני כבר מבין מה הוא צריך לבנות, הוא מאבד נתונים, וכמו שאתם יכולים לראות הוא כבר מתחיל לרשום לי את הקוד מאחורי הקלעים, הוא מפתח אותו מבלי שנדע קוד, וכשהוא יסיים בעצם יהיה לי כאן תפתח לי האפשרות לראות את התצוגה המקדימה של האפליקציה או הפעילות שהוא מייצר, וכאן הוא בעצם עושה סיכום של מה שהוא מייצר. שוב, בגלל שהאפיון שלי היה יחסית מלא, אז אני מאמינה שתכף אנחנו נראה את התצוגה המקדימה בצורה שהיא משביעת רצון. אתם יכולים לראות שהוא כבר בנה, עשה את זה בשתי קטגוריות, התאמת צליל של אות, עם צליל שאני יכולה לבחור, והוא מראה לנו איך להשתמש. אם אני רוצה ללכת לכתב היד, אז אתם כבר יכולים לראות ח' עם פתח, ד', כ', ה', ו', ואני יכולה לחזור לדף הבית, ובעצם לבחור צליל פותח עם תמונות, והנה כאן אנחנו רואים שהייתה בעיה, אז אם אני ארצה לתקן אותה, אני אתקן אותה, ואני יכולה לרשום לו, יש לתקן את קטגוריית התמונות, צרף תמונות מתאימות, ואני אלחץ על Enter, על שליחה. אם אני רוצה להוסיף תמונות ספציפיות שיש לנו על המחשב, או מאתרים מסוימים, אז אנחנו נצטרך להוסיף פה את הקישור של התמונות, ואת זה אני אראה בסרטונים אחרים, או בשיעור מקוון. אז בעצם הוא פה שוב מאבד נתונים, והוא ייצר עוד רגע את התצוגה המקדימה של האפליקציה. חשוב להגיד שאם אנחנו נמצאים בחשבון החינוכי, אנחנו לא נוכל לשתף את המשחק מפה. אם אנחנו בחשבון החינמי שלנו, אז נוכל לשתף בקלות.
קודם אני אסתכל, הוא בדיוק סיים לעבד נתונים, אז אני אסתכל באמת ואבדוק שכל מה שרציתי שיהיה מופיע, אוקיי, במשחק או באפליקציה. אם אנחנו רוצים שהשם שלנו יופיע למעלה, אז אני אוסיף לו בהוראה מצד ימין. יש להוסיף בראש העמוד את המילים נוצר על ידי אילנית גלמן, ולהוסיף לידו אייקון של לב בצבע ורוד. אם אנחנו רוצים לשנות את הכותרת, שנה את כותרת הדף לאותיות ומשחקים אחרים, ואז נלחץ על שליחה, ואז כשהוא יסיים, אז מה שאנחנו נוכל לעשות זה בעצם לבדוק שוב שהוא עשה את כל התיקונים כפי שביקשנו. איך אנחנו יודעים שהוא עדיין עובד? העיגול פה עדיין מסתובב, ואם אני אראה שזה הכל תקין, אז מה שאנחנו נוכל לעשות, אנחנו נוכל לקחת את הקוד ולהעתיק אותו או לחשבון הג'ימייל הפרטי שלנו ולשתף משם את המשחק, או שנוכל לפתוח אתר של גוגל סייטס ולשים בפנים את המשחק ולשתף אותו. תכף אני רק אחכה שהוא יסיים. אתם יכולים לראות שהוא הוסיף את זה למעלה ושינה את הכותרת כמו שביקשתי. אם אנחנו נרצה לשתף, אז שימו לב שאנחנו לא יכולים מהחשבון החינוכי, אנחנו רק יכולים להעתיק את התוכן ללוח, ואז נוכל לגשת לחשבון גוגל הרגיל שלנו. אני חוזרת בחזרה לחשבון הרגיל שלי, הולכת לטולס, לקנבאס, ובעצם מדביקה בחזרה את התוכן שיצרתי שם. הנה, העתקתי והדבקתי את התוכן. אוקיי? זוכרים, היינו כאן, העתקנו את התוכן, אני הולכת לגוגל הרגיל שלי, מדביקה את זה בקנבאס, הוא ייצר מחדש את האפליקציה בהתאם לתוכן, וכפתור השיתוף ייפתח פה לשיתוף ממש בעוד רגע. שימו לב, הוא יצר את המשחק מאוד מאוד דומה למה שעשיתי מקודם בחשבון החינוכי. כאן הוא שם את זה בצד, אם זה יציק לי מאוד אני אבקש שהוא ישים את זה במרכז בתוך הצ'אט, וברגע שהמשחק מצא חן בעיניי ואני רוצה לפרסם את האפליקציה, יש לי את כפתור השאר בחשבון הפרטי, לוחצת על share, ואני אבחר בקישור, מעתיקה את הקישור, ואנחנו יכולים להדביק את זה בכל מקום שנרצה. בהצלחה.